היום יום רביעי בחול המועד של פסח. בל וגיא הזמינו אותנו. גיא חוגג יום הולדת, שיהיה לו במזל טוב, אבל הוא תמיד על האש, לא רוצה ממני שום עזרה, הוא רוצה את כל הקרדיט בשבילו. החתולים ממשיכים לחכות מתי הם יקבלו פירורים, ובתי הכנסת כרגע בשקט מוחלט. בואו נראה את העסוקה, הוציאו עוד שולחן החוצה כי יש הרבה מוזמנים. והנה השולחן שבפנים, עסוקה יפה שאני גם הייתי שותף בהקמתה. מועדים לשמחה וחג סוכות שמח.